שבוע טוב לכולם. ידידי חבר מועצת העיר ויושב ראש הנהלת כיוונים ולרי מגירוב שיזם את האירוע היפה הזה, יישר כוח ולעוד הרבה מאוד אירועים ומיזמים כאלה. חבריי חברי מועצת העיר, יצחק מרציאנו, אנחנו ניפגש היום באירוע נוסף. כל אחד פה יש לו תפקיד שעושה רבות למען הציבור. גברת אילנה גינסבורג, מר זאב פריימן, תודה שכיבדתם אותנו בנוכחותכם. אני מאוד שמח, מוטי, על הפלטפורמה הנהדרת של קניון הנגב. קניון שוקק ותוסס וחי, יש כל כך הרבה אנשים שבאים ורוכשים, אבל רוצים גם ליהנות ממשהו לנפש, והמשהו הזה לנפש הגיע בזכותם ובדמותם של אותם אומנים. אירנה, זה לא פעם הראשונה שאנחנו משתפים פעולה ורואים שיש ממשקים ויש שיקום של משאבים, עד כמה זה תורם הרבה לקהילה, לחברה ולמדינה. תרבות ואומנות זו שפה בינלאומית. לא חייבים לדעת ולהבין את השפה. כשרואים, כששומעים, מבינים. אני חושב שהיזמים האלה, שרובם היו עולים חדשים, חלקם הם כבר לא עולים חדשים, צריך לומר את האמת, הם כבר בארץ הרבה מאוד שנים, חלקם בארץ רק שנים ספורות, הביאו איתם תרבות שונה, מיוחדת, מייחדת ופורצת דרך. והאומנות הזו היא אומנות לנפש, והיא מחברת אותם גם לעם כפסיפס אחד רחב ומגוון. אם יש משהו יפה שמייחד את העיר באר שבע, שחיים כאן יהודים שהגיעו מלמעלה מ-70 גלויות, תרבויות, עמים, וכל אחד שם את החלק היפה שלו, הססגוני שלו, הצבעוני שלו, בפסיפס הצבעוני היפה הזה. אז אני רוצה מאוד להודות לכולם, בראש ובראשונה לכל השותפים שנתנו פלטפורמה בלתי רגילה. אני רוצה להודות לאומנים, שלפי היצירות שאני ראיתי, ועשיתי סיבוב קצר, היצירות הן מרגשות, הן יוצאות מהלב ונוגעות מאוד מאוד ללב, ולי אין ספק שאם נמשיך במיזמים כאלה, באירועים כאלה, בסופו של דבר נוכל לחבר ולעבוד גשר וקשר בין הלבבות, בין תרבויות שונות, ובכלל לאהוב, לשמוח ולהתענג על היצירות הנהדרות האלה. שבוע טוב, עלו והצליחו. אני מזמינה את המנהלת הכללית